זה מאוד מביך לעשות את זה, אבל זה מה שאני מרגיש שאני מסוגל כרגע. אני מאז ספטמבר של שנה שעברה, עם כל הבעיות של תיקון עולם, מה שנקרא, יש מושג שנקרא חוסר ביטחון תזונתי, שהוא מושג שאומר שלאנשים קשה להשיג אוכל שהוא מזין בעצם בין היתר, וזה לא בהכרח כי חסר, אלא כי ומאוד מאוד קשה להם להשיג בעצם אוכל שיהיה בעצם טוב בשבילם, ומאוד קשה להשיג גם כאילו מצב שזה לא שיש איזשהו מחסור, זה גם יכול להיות שלא יש איזשהו מחסור, אבל גם שיש איזשהו כאילו האוכל קיים אבל יש כל מיני קשיים להשיג אותו. זה לא שיש בצורת רעב או משהו כזה. אז אפשר לומר שהמדינה שמה אותי בחוסר ביטחון תרופתי. אני מאוד מאוד טוב בלהדחיק. אני מעולה בלהדחיק. אני מעולה בלהמשיך לדחוף את עצמי ולדחוף את עצמי ולנסות לתפקד. אבל אני לא יכול יותר. אני נאלצתי לעבור לשאיפה לחיים, מתיקון עולם, שגם לא שבתיקון עולם היה מושלם, אבל הם היו נגישים יותר. כן היה איזשהו צוות רפואי שאפשר לדבר איתו. מצאתי שילוב שעזר לי. ואז התחילו כל העניינים הרפורמה, ואפילו שאמרתי, אוקיי, אני חושב שאני צריך לשנות את האחוזים, את היחסים של השמן תפרחות, אני לא עשיתי את זה כי פחדתי שיעבירו אותי לרפורמה, ששם אין את הדברים של תיקון עולם. והגעתי לאיזושהי נוסחה שעובדת לי בערך. שום דבר לא מושלם, יש לי פוסט טראומה, אני על הספקטרום האוטיסטי, יש לי כאבים כרוניים, יש לי כל מיני בעיות בחיים, אבל החיים שלי הם עוד מה שנקרא יחסית טובים ביחס למה שאנשים אחרים עוברים וסובלים. ופשוט כששמו אותי מול הבחירה הלא נעימה של להישאר רק עם השמן של תיקון עולם, או לעבור, לעשות הימור ולעבור לחברה אחרת ולקוות שהשמן יעבוד, עשיתי את הבחירה הלא נכונה. השמן של שאיפה לחיים הוא יותר טוב מכלום, אבל הוא לא עוזר לי מספיק. הוא עושה לי יותר תופעות לוואי. כן, אני מעדיף אותו על כלום. אני צריך CBD, אני נשארתי חודש בלי שמן CBD 30%. היה לי שמן THC שהכנתי בעצמי משאריות שהיו לי משל אלסקה, והוא החזיק אותי עד שקיבלתי את השמן של שאיפה לחיים, אבל השמן שלהם הוא עוזר פחות לכאבים. מנסה לעבוד עם איזשהו שילוב, אבל גם לפני זה הגעתי לאיזשהו מיצוי של המינון של השמן שאני מגיע אליו, זה היה מסובך, ועכשיו אני פשוט נמצא באיזשהו מצב שאני צריך לפנות לערכאות משפטיות בשביל שאני אוכל לפחות להתחנן לחזור לקבל את השמן של תיקון עולם, כי אני תלוי בספק. אין שמן של תיקון עולם ברפורמה, אין להם שמן מיכאל או שמן מטטרון 30%. למה אני כמטופל צריך ללכת ולהתחנן
למה אני צריך לעבור לחלופה שהיא אחרת? זה לא כמו תרופות גנריות, וגם בתרופות גנריות, סליחה, לא כל תרופה גנרית מתאימה לכל מטופל. זה משהו שידוע בעולם הרפואה, לפעמים גם בין הווריאנטים הגנריים יש דברים שונים, ולא כל דבר מתאים, ויש מטופלים שצריכים לעבור לפעמים חלופה 2. זה משהו שגרה גם לי, מחלה אחרת שלא קשורה שיש לי. זה לא... אי אפשר פשוט לבוא ולזרוק מטופלים. לא אכפת לי מה הבלגנים של משרד הבריאות. לא אכפת לי מה הביף שיש להם עם תיקון עולם. לא אכפת לי מה שאיפה לחיים, יובל אנשפט, לא אכפת לי. למה אני לא יכול לקבל את התרופה שלי? למה מטופלים ומטופלות אחרים לא יכולים לקבל את התרופה שלהם? למה אנחנו נמצאים בחוסר ביטחון תרופתי בגלל שבעצם לאף אחד לא אכפת מהמטופלים? כאילו, הייתי בכנס של קנאביס במכון וולקני, ששם אני עובד, והגיע יובל אנשפט וסיפר לכל המדענים כמה הרפורמה נפלאה, וכמה שאין בעיות, וכמה אנחנו עובדים בחזית המחקר, בזמן שבדיוק באותה תקופה היו עשתה כאילו בעיות של זה שסגרו לכמה זמן את המשלוחים של תיקון עולם, ולנסוע לתל אביב זה משהו שמאוד מאוד קשה לי, וכאילו, והיו כל הבעיות האחרות, וכאילו גם ככה היה להם את המחסור בזנים תמיד, פה היה חסר את הזן שלי שם זה, אבל לפחות היה משהו, לא יודע, זה פשוט ביזיון. ישראל מתהדרת, ויובל אנשפט התהדר בכנס בכמה שמדינת ישראל היא בירת הקנאביס, ואתם יודעים משהו? אם זאת הבירה, אני לא רוצה לדעת מה קורה במקומות אחרים בעולם, כי אני סובל. אני פוגע בעצמי יותר, יש לי חרדות, אני עכשיו צריך להתרוצץ שוב בשביל לחפש מכתבים, לכתוב מכתבים בשביל לנסות לראות מה אני יכול לחזור לשמן של תיקון עולם, אבל למה אני צריך לעשות את זה? הכוחות שלי מוגבלים כל כך. הקנאביס זה מה שמאפשר לי עוד להחזיק משרה חלקית, ואני באמת לא יודע איך אני עושה את כל הדברים האלה ביחד. אני בקושי סוחב את עצמי. אני יש לי הרבה חרא להתמודד איתו. והייתי שמח אם המדינה לא הייתה מקשה לי על החיים. המצב שלי עוד יחסית טוב, אני עדיין מצליח לעבוד, אני עדיין עוד מצליח איכשהו לטפל בעצמי, אבל יש כל כך הרבה אנשים אחרים שסובלים, וכאילו, יש לכם לב של אבן? לא אכפת לכם? לא אכפת לכם מזה שאנשים כואבים? אני כאילו... כאילו, אני לא קיבלתי עובש בתפרחות, אבל התפרחות לא היו באיכות טובה כל כך, וגם מובי דיק, שהוא עוד איכשהו, מה שנקרא, איכשהו עובד לי, וגם האודם החדש עוד איכשהו עובד, זה פשוט משאיר אותי עם תחושה של בלבול, עם תחושה של משהו לא נכון. למה? תודה ששמעתם, אני קצת חפרתי, אבל בבקשה, משהו חייב להיעשות. אנחנו עובדים מאוד מאוד קשה, אני, מטופלים אחרים, אני לא מצליח להתרוצץ הרבה כמו שהייתי רוצה להתרוצץ, אני לא... שאני כאן בן 30, אבל אני כבר לא צעיר כמו שהייתי פעם,
יכולתי לעזור בארגון מצעד גאווה מאחורי הגב של המשפחה, לא משנה. אבל למה? למה המטופלים צריכים לפנות לבתי המשפט בשביל לקבל משהו? למה מעבירים מטופלים? למה מכריחים מטופלים לעבור ככה באופן כל כך פתאומי? למה שמים אנשים ברפורמה? למה כל העניין הזה של החלוקה של אחוזי קנאב, אחוזי THC, אחוזי CBD ואינדיקה וסטיבה, כשזה משהו ש... זה אולי כללי אצבע, אבל אין איזה ראיות קליניות של כן, אנחנו יודעים שזה מה שיתאים לך, ואז צריך ללכת כל פעם להתקן את המרשם, עובד, לא עובד. זה כאילו מוסיפים למטופלים עוד עבודה, במיוחד במצב כרגע של כל המחסור בבתי המרקחת. ואני מפחד שאם אני אעשה משהו, אז גם יקחו לי את הדבר הזה. אני לא יכול להתרוצץ בכל הארץ לחפש בתי מרקחת. אני מתנייד בתחבורה ציבורית, ואני... זה לוקח לי הרבה כוחות. וכאילו... למה? למה... לא אכפת לי למה. לא אכפת לי. יש לי זכות ויש למטופלים זכות לרצף טיפולי. ומשרד הבריאות והיקר ולנדשפט וליצמן לא יכולים פשוט לשחק בחיים של אנשים, בכאב, בבריאות, בחרדות, כאילו, כן, אוקיי. אנשים תלויים בזה בשביל לחיות, אנחנו לא עושים את זה בשביל הכיף. נו, אנחנו רוצים לחיות. אנחנו רוצים לחיות.